היי, שלום. נועם היא בת דודתה של הדס קלדרון, שאבי ילדיה, עופר, ושני ילדיה, סהר וארז, נחטפו בשבעה באוקטובר לעזה. סהר וארז שוחררו בינתיים, אבל עופר עדיין שם. קודם כל, אני חייבת לשאול אם אתם יודעים משהו על מצבו, אם יש לכם איזשהם אינדיקציות, כמו שקוראים לזה היום. ערב טוב. פעם ראשונה שאני אומרת ערב טוב איפשהו. האמת, כבר הרבה זמן אני אומרת ערב עם פאוזה דרמטית. גם מוזר שאני מוזמנת לכל מיני מקומות רק מתוקף פפם. מה עשית לפני כן? אני לא זוכרת. באמת שאני לא זוכרת. הייתי עורכת טקסי חיים, אני מתעסקת בזהות יהודית חילונית. אני נשואה לדוס. אני מאוד מאוד דתייה בחילוניות שלי. למדתי תלמוד, ספרות, מחשבת ישראל. אבל לפני 4 חודשים כמעט, את פשוט הפכת להיות אחת הדוברות היותר בולטות של הקהילה החדשה הזאת שנקראת משפחות החטופים. כן, אני חושבת העובדה שאני דוברת מרכזית גם קשורה בעובדה שאני לא המעגל הראשון או השני. אני גם מנוגחת על בסיס זה באופן די שיטתי. מי בכלל? היא רק מעגל שלישי, היא רק בדודה של קרמלה נרצחה, נויה נרצחה, קרמלה זו דודה שלי. אני מדברת את זה כי הם לא מסוגלות ולא מסוגלים. המשפחה מרוסקת, אז אני קיבלתי את הפריבילגיה המעוותת לדבר, ובזה אני מתעסקת. אנחנו לא יודעים על עופר כלום, בעצם מאז כן. אני כל פעם שאני מגלה שיש ילדים צעירים, אני ככה מתעכבת עם הדיבור, אז תסמנו אם יש עוד. הפריבילגיה שלה לדבר על עופר היא קשורה בזה שהוא לא בספיד דייל שלי. זה לא כל כך רגשי. סליחה. אוקיי, אז באמת שר השתחררה, ובימים האחרונים היא הייתה עם עופר. ואז כשהם חזרו, הסתבר לנו, אנחנו חשבנו שעופר לבד, כי יוחקה סיפרה לנו על זה, וששר וארז לבד, ובאיזשהו רגע הסתבר לנו רק כשהם חזרו, שארז רוב הזמן היה לבד לגמרי, שר הייתה לבד עם אנשים אחרים, ועופר במקום אחר. באיזשהו רגע היא ביקשה מהשובים שלה שהביאו אליה את אבא שלה, וכמו כל ילדה בת 16 היא ישבה להם על הוריד, והם הביאו אותו. זאת אומרת, את הימים האחרונים הם היו ביחד, וכשהיא יוצאת משם, היא בדרך אל המסוק מגלה את ארז. זאת אומרת, עד אותו רגע היא חשבה שהיא לבד בעולם. עופר לא יודע שארז בחיים, עופר לא יודע שהדס בחיים, עופר לא יודע שרותם בחיים. הוא יודע על סער כי הוא היה איתה, כל אחד מהם לא ידע על אף אחד אחר. ואנחנו לא יודעים מאז שהם השתחררו מהשבי, אנחנו לא יודעים מה מצבו. והמשפחות של החטופים בעצם התחילו בתור קהילה אחת, אבל אנחנו רואים שבמשך החודשים האלה שעוברים, יש איזושהי התפצלות מבחינת הגישה לפעולות שהממשלה או המדינה עושות או לא עושות, כדי לשחרר את החטופים. היה לכם איזושהי הנחיה מבחינת איך אתם נשארים בקונצנזוס? זה משהו שדובר עליו? אני אגיד שההתחלה היא כל כך כאוטית שאנחנו לא מרימים גבות. אף אחד לא חשדן לגבי זה, גם לא לגבי האינטרסים. אני חושבת שמבחינה הזאת היא גם העובדה שהמטה הורכב מרונן צור ביביסט ידוע ביחד, זה היה נראה לי ככה איזון טוב כדי שאף אחד לא יואשם, זה לא עזר לאורך זמן. ובאיזשהו רגע אנחנו מבינים שנורא נורא רוצים שאנחנו נהיה חמודים, שאנחנו נהיה הבייבי הלאומיים, וזה עומד בניגוד גמור להמלצות של כל מי שהציל בחייו חטופים. כן, כי האמירה הרווחת היא לשחרר אותם עכשיו, כן. ולא כל כך אומרים איך לשחרר? יש ממש איסור לדבר על האיך. מדברים על המה. עכשיו. איסור מבחינת, מי בעצם הטיל את האיסור הזה?
יש לנו יועצים אסטרטגיים, כל מיני אנשים עם שמות מפוצצים, שתפקידם להסביר לנו איך להיות ממלכתיים, ואיך למצוא חן, ואיך לוודא שהעם איתנו, והעם אכן איתנו, הרבה מאוד אמפתיה, אמפתיה לא מביאה חטופים. זה לפעמים נראה קצת כמו איזושהי, באמת ברמה של תפילה, נכון? כאילו יש פה איזה כוח טבע. כן, כן. מישהו צריך לשחרר את החטופים, כן. איכשהו החטופים צריכים להשתחרר? ברגעים האלה, די מהר אנחנו מבינים ש... אני לא יודעת איך יצא שאני נחשבת לרדיקלית, אני פשוט צודקת. זה, אני לא מצליחה להבין, כאילו, אני צודקת, אני נולדתי צודקת. אז אבל... מה באמת עמדתך לגבי, לגבי המשך הלחימה ב... אני חושבת האם הלחימה היא זו שתשחרר את החטופים? יש ממש הטלת צו איסור פרסום על האחים. המילה לחימה, הפסקת לחימה, הפסקת מלחמה, הפסקת אש, בודקים איתנו את, את הסמנטיקות האלה, ובזהירות, לא חייבים להגיד את זה. תגידו מחירים כואבים, תגידו מחירים כבדים, תגידו תהיו אמיצים. למה? הפסקת אש, הפסקת לחימה, הפסקת מלחמה, שחרור אסירים, שחרור אסירים, נזיקה מעזה. וכאילו... וכל זה אומרים לכם לא להגיד. מה זה אומרים? זה כאילו, זה מצולם פה? שלא ישמעו שאמרתי, יש לרונן באחד מאחת מהתכתובות בינינו, אמר לי, נועם, התפקיד שלי, התפקיד שלנו הוא להגן על המשפחות, להישאר בקונצנזוס. ואני אמרתי לו, הקונצנזוס הוא לא יעד, הוא לא מטרה, הוא אמצעי. המטרה היא להחזיר את החטופים בחיים, ואנחנו נכשלים, פעם אחר פעם אחר פעם. אז יש איזה רגע שאני מבינה, שמשם לא תבוא ישועה, וגם שם הפחד הגדול הוא שהמשפחות, וזה כן קשור בקרבה, ולא קשור בקרבה. זה תרגיל היום ונורא שאני עשיתי עם עצמי. שמתי את השמות של הילדים הפרטיים שלי, בראש ובלב. כחטופים. כן, עם בערי שלי, שיבוא יום ואני צריך להסביר לה איך זה שיש בייבי בום של בערי. היא בת שבע, קוראים לה בערי. כן, קוראים לה בערי, בערי הילה. אם בערי הייתה שם, מה הייתי עושה? וואי, זה קשה אפילו להגיד את זה בכל רם. ואני יודעת מה הייתי עושה. זהו. מה היית עושה? הייתי עושה הכל. זאת אומרת, זה בכלל לא הייתה שאלה. אני לא מבינה איך יכול להיות שההורים מפחדים שראש הממשלה שלהם יוציא אותם מהרשימות השמיות. אל תדברו עכשיו על שר וארז, כי זה רשימות והן עוברות. אל תגיד, היום לא מתראיינים. זו מחשבה איומה. ראש הממשלה שלי ואשתו שמנהלת איתו את המדינה. ומהבחינה הזאת, אני חושבת שזה מאוד מאוד מקל לעשות הכל, לשאוג חזק ברגע שאני רואה את הילדים הפרטיים שלי שם. זהו, זה בעצם נורא פשוט. אני לא צודקת כי אני לא טועה. אני צודקת כי יש איזה עיווי... אפרופו זכויות, יש רק זכות אחת, לחיות. הזכות לחיות ולחיות בביטחון במדינה היא זכות היסוד שלנו שנפגעה כאן. ומבחינה הזאת זה באמת היה נס היום ונורא שזה קרה דווקא בנירוז לדודים שלי ולמשפחה שלי. זה יכול להיות בכל מקום אחר במדינה. ויש הרבה מאוד איסורים, יש איסורים של לי כמשפחה, כבת משפחה, לדבר על זה שאני מתנגדת לעצירה של הסיוע ההומניטרי. זהו, היום יש, הייתה בעצם הפגנה. קהל משוחד. היה ניסיון של חלק מהמשפחות לחסום את הסיוע ההומניטרי. גם היום. את הסיוע ההומניטרי. גם היום. ואיפה את, מה את מרגישה? זה לגמרי משהו שמתווכחים עליו בתוך המשפחות. אני הוצאתי מהמטה, כי אני לא... אני לא בסבב הראשון, עשיתי יותר מדי בעיות, אבל במטה, עד עכשיו הוויכוח היה לא בשמי. לא בשמי, לא בשמי, איך יכול להיות שמוציאים כסף והסעות ותמיכה, ואז מגיעה הפסיקה בהג, וצריך להחליט, אם אתם מחבקים את הפסיקה של הג, שאומרת שצריך... אבל שישראל... היא אומרת שני דברים. היא אומרת גם את השבת חטופים, וגם את אי מניעת הסיוע. אז לחבק רק את השבת החטופים, ולהתעלם מהאם אני אציע הומניטרי, זה משהו שהוא לא יעלה על הדעת, או שכן. ואז הטיעונים הם איזו יוזמה של משפחה. אני אומרת, אוקיי, גם אם זה יוזמות של משפחה, הבחירה של המטה לפרסם את זה,
היא אמירה גם כלכלית, זאת אומרת, זה הכסף שלי, מה פתאום? אבל גם זה דיון אינפנטילי קצת, כי בעצם במהות הדבר, מה פתאום עצירת סיוע הומניטרי? מה פתאום? מה, בעזה אין ילדים? אין נעם בעזה? וזה משהו שהיום מלא במשפחות החטופים עם כל האגרסיות, אבל גם בתוך דעת הציבור היום במדינה, ושוב, זו חוכמה קטנה לבוא לחבורה של מדושני עונג שקוראים הארץ, זה כאילו דבר שבלתי נסבל להגיד אותו. אני נחשבת לשמאל רדיקלי, עוכרת ישראל, רק בגלל שאני חושבת שיש נשים וילדים וגברים שהם בלתי מעורבים. זה בלתי נתפס שבכלל הפכנו אותם לפונקציות כאלה. מהבחינה הזאת גם המילה עסקה שייכת לאותו שדה. וגם חשוב לומר שהסיוע ההומניטרי בעצם הוא גם עשוי להיות לטובת החטופים, מכיוון שגם הם גובים שם ברב. הוא לא עשוי. אנחנו יודעים את זה בוודאות. יש לנו קבוצה שנקראת משפחות המשוחררים. אחד הדברים הראשונים שהייתי צריכה לוותר עליהם בגלל סלוגנים זה על לדבר בלשון נקבה וכאילו זכר ונקבה ביחד, כן? המשפחות של החטופות והחטופים, מהר מאוד ויתרתי על ה... אוקיי. אז במשפחות של המשוחררים, שמורכבות ממשוחררות, כי במקרה הזה, שוב, העניין הזה של האמירה של נשים וילדים לפני, ואז גברים בגיל לחימה, טוב, אז מה אם הוא אבא שמגרע בפיג'אמה? יש גבר אחד ששוחרר בכל זאת. כן? כן. נכון. נכון? יש גבר אחד ששוחרר. איך שלא יהיה מה שאני רוצה לומר זה שהם... שהמשוחררות מדברות על זה. פרסמתי שם את היוזמה הראשונה לסיוע, למניעת סיוע הומניטרי, והיא ממש נבהלה, וזאת פעם ראשונה שהיא כתבה, אני לא אגיד את שמה, בסדר? אבל היא כתבה שכל פעם, עשו אותה, שכל פעם שלא היה אוכל, להם לא היה אוכל. שכל פעם שלא היה קמח, אז גם את הרבע פיתה הם לא קיבלו, והם אכלו ארבעה או חמישה תמרים ביום. זאת אומרת, היא דיברה על זה בצורה, היא הייתה מבועטת. אז ברור לנו שגם אם מישהו צריך עידוד לזה שזה לא בסדר, אנחנו אומרים להם, גם החטופים והחטופות סובלים מזה. אבל במהות של הדבר, אנחנו הופכים להיות הקלגסים של עצמנו. וזה זה, זה, זה כאילו עולם הפוך ראיתי. אנחנו פשוט מזיקים מתוך תאוות נקם אינסופית, ולא רואים, לא רואים שום דבר מלבד גם שרידות פוליטית וגם נקמה. זה לא מנוהל, זאת נקמה. לסיכום, מה את חושבת שצריך לעשות כדי לשחרר את החטופים? תראי, אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו לא מדברים עלייך. לא, כי בדרך כלל התשובה היא, אני לא יושבת בקבינט, בטח, אני, א', חבל שאני לא מוזמנת לשבת בקבינט. יותר נשים, יותר אנשים שהם לא מיליטנטיים, ולא כי אנשי צבא הם רק רעים, נהפוך הוא, אבל יש להם תבניות חשיבה, הם מוגבלים כמו שהתמרון הצבאי מוגבל. וזה לא לרעתם, זה לרעתנו. הם עושים הכי טוב את מה שהם יכולים, זה פשוט ממש לא מספיק, ובטח לא בסיטואציה המופרעת של תוכן נקלענו. עד כמה אתם בכלל יודעים על מה שנעשה? כלומר, אתם באיזו רמה בכלל מעדכנים אתכם? ספינים מעל ראשנו המבואת כל הזמן, שקרים לציבור, שקרים למשפחות, הפרד ומשול. איך יכול להיות, ברמה הכי טכנית, איך יכול להיות שהמשטרה, אותה המשטרה, מאפשרת לאנשים להגיע לכרם שלום? כי למישהו שאמון בעולם ההפוך שבו אנחנו חיים על המשטרה, רלוונטי שנחסום את כרם שלום, וכשאנשים יורדים כדי לזעוק את הזעקה של המשפחות, הם חווים אלימות שלא הייתה גם בימי המחאה בצורה הזאת. בקפלן או בקפלן, באיילון, בכל מרחב שבו, בירושלים, בקיסריה, בכל מרחב שאנחנו נמצאים בו. ופחד גדול. כן, לקיסריה כבר לא מאפשרים להגיע, נכון? כן. היה יום אחד... סוף שבוע אחד שאפשרו את ההפגנה ליד... ומרחיקים ומרחיקים. וגם ההפרד ומשול הזה, בין משפחות החטופים, ששוב, גם אנחנו לא מקשה אחת, יש פה דרמה אמיתית. יש פה משפחות שהתאגדו כדי להגיד דברים שהם הפוכים בתכלית מתודעתי, המוסרית, הערכית, הנפשית. הם הקימו פורום, הם מתפרנסים מהפורום, יש מקום לתרומות, קולם נשמע בעוד אפיקים, פורום תקווה, שאפשר להגיד הרבה דברים עליו, הוא מורכב משלוש משפחות, שהמאוחד ביניהם הוא שהילדים שלהם הם דטלשים, שהיו במסיבה. בסדר? וקהילות שלמות שהם מתרסקות... וההורים מתגוררים בקריית ארבע. לא רק.
אבי נתן, אני לא יודעת איפה הורים גרים. אבל אני יודעת את כולם, כאילו אני מכירה, אני ממפה, אני טטטטטטט, סתם כי אני כלבת שליטה, אבל בסופו של יום זה לא עוזר לי, כי הם מאורגנים ואני לא רוצה לפרוש מהמטה, ואני לא רוצה להתבדל, ולקולות של הימין בתוך המטה, המגוון הפוליטי, עם הרבה אוויר בכל, יש לגיטימציה, והמטה אני חושבת מחושק לעצמו, כי רונן, כיוון שהוא צבוע כשמאל, אז הוא פחות מעיז להגיד את דברים שהם לא שמאל וימין, הם אמת פשוטה ומוסרית. גם. טוב, תודה רבה, אנחנו נסיים פה, ואני מקווה שהם ישוחררו בקרוב. אין ברירה אחרת. שזה יגמר.